ליחידת קמ"ט ארכיאולוגיה, וכבר הוביל פרויקטים משמעותיים, ביניהם חפירת חיר וטרפית בנחל שילה, והחפירה המשותפת של קמ"ט ארכיאולוגיה ו-ABR בראשות דוקטור סקוט סטרידלין, מה שראו סיפרה, בשילה המדומה. אהרון, אתה מוזמן לשתף אותנו בממצאי החפירה של האחות העתיקה של שילה. תודה מוריה. תודה מוריה. תודה מוריה. תודה מוריה. תודה מוריה. תודה מוריה. תודה גם לקובי ושרון וכל הצוות של שילה, עמיתים, בני, כל העוסקים במלאכה. ומצוין, יש לנו מה אני רואה. ואני הולך לדבר ב-20 דקות שכבר התחילו על חורבת רפיד, שאני מניח שאני מתווכח עוד הרבה איך לכנות אותה. אני התאהבתי בשם שככה תוך כדי החפירה יצרנו, אחות הבכורה של שילה. עכשיו, מי כמונו בני יעקב ולא בני עשיו יודעים שהאח הבכור הוא לא תמיד המוצלח והמוכשר, ולכן זה לא נועד חלילה להעליב את שילה בשום אופן, אבל תכף נראה שמבחינה קרונולוגית יש לנו אחות שאולי לא ידענו על קיומה, וזו מטרת ההרצאה היום, להציג סיכום של שתי עונות חפירה. החפירה, מוריה הציג אותי בצדק כעובד של יחידת קמ"ט ארכיאולוגיה בחודשיים האחרונים. החפירה הזאת, פרויקט שעוד התחלנו, כנראה לפני החפירה התחלנו כסקר משותף ביחידת קמ"ט ארכיאולוגיה, עוד שלא הייתי שם, עוד שהייתי באוניברסיטת אריאל, יום אחד עם אוניברסיטת בר אילן, בסקר ארכיאולוגי שערכנו שם לפני כ-9-8 שנים, ואת החפירות התחלנו בחסות של גם של המכון לארכיאולוגיה באריאל בשנת 2022, הייתה העונה הראשונה. העונה השנייה תכננו לנובמבר, סוף אוקטובר ותחילת נובמבר 23. כולנו יודעים שזה לא יתאפשר, אבל כן תוך כדי שירות מילואים הצלחנו ככה במשך עוד איזה שבועיים או אפילו קצת פחות להשלים את העונה בשבשוב האביב של 24 של השנה הנוכחית. אז אלו שתי העונות, עונה אחת קצרה, עונה וחצי אפשר להגיד ככה. אז איפה נמצאת חורבת רפיד? הנה בצלום אוויר אתם רואים את שילה בצד אחד, מעלה לבונה בצד שני, וחורבת רפיד ממש מעל צומת שילה, צמוד לחווה, מי שמכיר, החווה החדשה של חוות נחל שילה של מיכאל ותהילה. הנה מבט קצת מלמעלה, ומה שיפה ואני אוהב בתמונה הזו, שרואים את האתר, האתר נמצא כאן, שכאן למטה זורם לו נחל שילה, וזה נחל שילה היפה והמטויל, שהוא ממש קניוני, נכון, שהמים זורמים בו בגשם, ו... ילדי בית הספר תמיד מטיילים, אבל זה מעניין שהנקודה, אני אעצור את הזמן, שהנקודה הזאת של המיקום של חורבת רפיד, אני חושב שהיא מאוד מדויקת, כי אם נראה את השקופית הבאה, זה קודם כל באדיבות מחלקת הירות של מועצה אזורית בנימין. מה קורה? אוקיי. זה ממש מתחת לחורבת רפיד. כלומר, זו הנקודה שעמק שילה הרחב הופך להיות נחל קניוני ממש ממש מתחת לחורבת רפיד. ואפשר לראות פה למעלה שרפיד או רפת בערבית, או באחד הניבים לפחות בערבית, זה פלג נחל זורם. ויכול להיות מאוד שהמיקום של חורבת רפיד, ממש בנקודה הזאת שכל העמק הגדול מתכנס והופך להיות נחל זורם, נתן לחורבה את שמה.
אולי בהמשך אולי נחזור לנקודה הזו. אז הנה במפה אפשר לראות את חורבת רפיד, ושימו לב, שימו לב שוב לנחל שנועד זורם מתחת, כאן זה העמק הרחב ופה נהיה נחל מאוד קניוני. עוד נקודה אחת מבחינת הגיאוגרפיה, וזה מתקשר לדבר שהעסיק אותי הרבה מאוד שנים. הייתי מגיע עם קבוצות, סטודנטים, חברים, לשילה הרבה פעמים, הייתי שומע גם הדרכות פה באתר, ותמיד הבאנו את הפסוק הזה, נכון? האזכור של שילה, אני קורא לזה הפעם הראשונה שיש ווייז בתנ״ך, כן, מקום מאוד מדויק, איפה נמצאת שילה, אשר מצפונה לבית אל, איפה מצפון לבית אל? מזרח השמש למסילה, העולם מבית אל שכמה, הנה המסילה, הדרך העתיקה כביש 60 הישר, ועדיין זה דרך ארוכה, אז אומר לנו מנגב ללבונה, יש לנו את הכפר לובה, מחובת צור, שכאן היה אתר של לבונה הקדום, אז קצת מנגב ללבונה צריך לפנות, הוויז אומר לנו, מה לפנות? מזרח השמש, ולהגיע לשילה. וזה תיאור פנטסטי, תמיד הולך טוב בהדרכות, וכולם נהנים, אבל תמיד הייתה לי שאלה גדולה, כי אותנו לימדו במבוא לגיאוגרפיה היסטורית וארכיאולוגיה, שאתר, אתר חשוב, עיר, יש שלושה תנאים למיקום של עיר. מים, מקום מים, מקום אסטרטגי ודרך ראשית. אז למה שילה נמצאת פה ולא נמצאת על הדרך הראשית? הרי שילה היא עיר גדולה, כמו שראינו לפני רגע, למה היא לא נמצאת על הדרך הראשית? ואני חושב, רק תוך כדי החפירות בחובת רפיד, אני חושב שירה לנו הסימון, אז בואו נראה, הנה בתצלום אוויר. הדבר המרכזי, אוקיי, הדבר המרכזי שצריך להבין ששילה היא חשובה, כמו שדיברו פה מתחילת הערב, המרכז הרוחני של עם ישראל, ראינו שרידים מאוד יפים, שילה היא חשובה בגלל המיקום שלה בצמוד לעמק. העמק זה בעצם העמק הגדול, הראשון, אולי השני מצפון ירושלים, אחרי עמק גבעון, שיש לנו פה אדמות חקלאיות, אדמות שאנחנו יכולים לגדל לא רק בטרסות גפנים ועדבים, אלא ממש לגדל דגנים, ולכן יש חשיבות עצומה למיקום של האתר של שילה בצמוד לאדמות. ולכן גם שילה וגם חובת רפיד לא נמצאות על הדרך, שהדרך המרכזית היא כאן קצת ממערב, אלא כי אז זה רחוק מדי מהאדמות, כן? ולא מבזבז את כל היום רק ללכת לאדמות הלוך וחזור, לכן מקמו גם את רפיד וגם את שילה בצמוד לאדמות. אז הנה ככה זה נראה, זו הדרך, זה העמק הפורה, ולכן חורבת רפיד ממוקמת בדיוק בנקודה איפה שהאדמות החקלאיות נגמרות והופך להיות נחל קניוני, זה בדיוק הנקודה שאנחנו שמים את חורבת רפיד ולא יותר מערבה על הדרך. תכף נגיד אולי גם מילה על המיקום של שילה, למה בשילה ולא בחורבת רפיד. כנראה זה לא אוהבים שקראתי לזה אחות הבכורה, אז חד משמעית, חד משמעית. טוב, אז האחות העתיקה, הנה, זהו, עכשיו בסדר. אז מה אנחנו יודעים על חורבת רפיד? דיברתי על הסקרים שאנחנו עשינו, נעשו גם סקרים לפנינו, גם בסקר חירום וגם בסקר של ישראל פינקלשטיין, וזה הסקר שביצענו לפני כמה שנים, שדיברתי עליו קודם, ובמסגרת הסקר ביקרנו באתר, ומצאנו את האתר, כמו שאתם רואים כאן, זה לפני החפירה. אלה התקופות שזוהו בסקרים השונים, הברונזה הקדומה, זו תקופה שעוד לא דיברנו עליה בשילה, כי שילה לא הייתה קיימת בתקופה הזו, וזה בעצם עיקר הממצא שנמצא בסקרים השונים, יש גם עדות לברונזה התיכונה, ברזל אחד ממש בקושי, שני חרסים, קצת ברזל שתיים, התקופה הפרסית רק בסקר החירום ציינו שיש כמה חרסים מהתקופה הפרסית, קצת מלניסטים מאוחרת,
הדברים המאוחרים יותר ממש דברים ספורדיים. וכך יצאנו לדרך בסקר, מצאנו כמה וכמה מבנים שיכולנו לתארך אותם, ובמועדות הצפוניים יש איזשהו מבנה שהצלחנו לתארך על פי איזה כמה חמסים לתקופת הברונזה הקדומה, למרות שזה לא נראה מבנה, זה פשוט גלי אבנים, וכך זה נראה בסקר על פני השטח. אלמנט מאוד חשוב שמצאנו כבר תוך כדי הסקר, זה איזושהי חומה, איזשהו קיר היקפי שבולט מאוד, במיוחד בצד המערבי של האתר, אבל אפשר לראות אותו גם ולהשלים אותו גם בחלקים אזרחיים של האתר. כך הוא נראה, שוב, בסקר שלפני כמה שנים על פני השטח, חומה שנראית מאוד רחבה, תכף אנחנו נרחיב עליה. ויש לנו במרכז האתר איזשהו מבנה עם בנייה, עם אבנים מאוד מאוד גדולות, חלקם אפילו יש להם איזשהו סיטוט שמזכיר לנו סיטוט מהתקופה החשמונאית, ובאמת מצאנו במבנה הזה בשפחי השוט של השודדים שהכרו בו לפני קצת יותר מעשור חרסים מהתקופה החשמונאית. עוד אלמנט שחשוב שיש בסקר שנראה בפני השטח זה המתקן העגול הזה, שבעצם זה כבשן סיד, כבשן סיד מאוחר, כלומר כשהיישוב כבר יצא משימוש, השתמשו באבני הבתים, המבנים שהיו שם, לפחות כל החצי הדרומי של האתר, בעצם חוסל על ידי כבשן הסיד, ולכן הממצאים בדרום מעטים, וממש בקצה, בעצם מחוץ לאתר עצמו, היום ממש מצמוד לחווה שקיימת שם, מצאנו, לא מצאנו גת, מצאנו שני קירות, כמו שאתם רואים פה בסקר, כך זה נראה בסקר, שני קירות, שוב, אבנים גדולות, לא ידענו יותר מזה להגיד באיזה תקופה ומה, אבל זה נמצא בחוץ לאתר. כשהתחלנו תוך המפירה, אמרנו ב-22, בספטמבר 22, חילקנו בעצם את האתר, אז היה שלושה שטחים, ועוד שטח אחד שפתחנו באביב הזה, שבעצם המטרה, היה לנו כמה מטרות, שטח B במרכז האתר, שטח A באזור החומה, שטח C באותם קירות אלומים שרצינו להביא מים, ושטח D, תכף נדבר עליו. ובחפירה שטח A נוהל על ידי ג'ון רוס בעזרתם של אלייג'ה ובן טבע שהצטרף השנה, ואתם יכולים לראות איך נראה השטח הזה, שזה השטח של החומה, כך זה נראה לפני החפירה וככה זה נראה בחפירה. בעצם מה אנחנו רואים פה? אנחנו רואים פה חומה מאוד מאוד רחבה, חומה של 5 מטר רוחב, ותכף ניגע לחתך שעשינו פה באופן מלאכותי בחומה. ממש, ממש עצבנים עליי, אני רואה. ניגע, לא זה קפץ, אוקיי. ומה שחשפנו בתוך החומה, בחלק המזרחי, זה איזשהו מבנה, אתם רואים פה את הקירות הללו, מתקופת הברונזה הקדומה. אז כך נראה החתך שעשינו בתוך החומה, אתם רואים את תוך כדי ביצוע, פשוט פירקנו חלק מהחומה, לא היה לנו קל לעשות את זה, לא פיזית ולא מחשבתית, כן? לפרק חומה שעמדה 4,000 כמעט או 3,500 שנה, אבל היינו חייבים לעשות את זה משתי סיבות. א', רצינו לראות שזה באמת חומה אחת אחידה ולא איזשהו מבנה שפשוט כל האבנים פרסו פנימה, וגם רצינו לראות מה יש בבסיס החומה, על מה זה יושב ומה התאריך. ומה שאתם רואים פה בחתך, רואים שזה בעצם חומה אחת אחידה, יש אבנים גדולות מסיביות בצד אחד, אבנים גדולות מסיביות, רואים את זה אולי כאן בצד השני, ופשוט הכל מילוי של אבנים באמצע, אין לנו שום מבנה או משהו אחר שמסתתר פה. כשהגענו ממש עד סלעים, ועד סלעים היו לנו חרסים מתקופת הברונזה התיכונה, כך שיש לנו בעצם חומה מתקופת הברונזה התיכונה, כנראה מקביל לאותה תקופה שיש לנו חומה גם כאן
בשילו. כך נראית החומה מבפנים, ובתוך החומה לא מצאנו התיישבות מתקופת הברונזה התיכונה, בעצם מצאנו את ההתיישבות הקודמת, ורואים פה בעצם זו החומה של הברונזה התיכונה, ורואים איך היא חותכת איזשהו מבנה שלנו כאן מתקופת הברונזה הקדומה, מבנה מאוד מאוד עשיר בקרמיקה, עם ידיות אופייניות לתקופה ועוד כל מיני כלים מעניינים, גם כלי צור וגם כלי חרס, ויש לנו בעצם מבנה מגורים מתקופת הברונזה הקדומה בשטח A. אני עובר לשטח B, שנוהל על ידי קטיה אפלבאום פה מעלי, שהיא דוקטורנטית באריאל, וסייעו לה בנג'מין יאנג ואלן דהן, כולם תלמידי מחקר באוניברסיטת אריאל, שהמטרה, אתם רואים שזה במרכז האתר, המטרה לחשוף את המבנים, לא את המבנה שידענו שהוא הלניסטי כבר בחשמונאי, גם כבר בסקר, למרות שמאוד יהיה מעניין לחקור אותו, אבל זה לא היה במסגרת המטרות שלנו, כי בעצם רצינו לחפש או להבין איפה נמצאת השכבה מתקופת הברזל 2, תקופת המלוכה, זה אחד שאלות המחקר שהעסיקו אותנו. אז שוב, תמונה מלפני ותמונה מאחרי החפירה, ככה זה נראה, גלי אבנים שכמעט אי אפשר להבחין בקירות, וכך זה נראה אחרי שתי עונות, אתם רואים יש לנו מבנה קיר אחד פה וקיר שהולך ממערב למזרח ועוד קיר אחד שהולך דרומה, והקיר הזה נחתך על ידי קיר אלכסוני מאוחר יותר. שאלה טובה, מה הוא עושה שם, שאין לנו עדיין תשובה. קצת תמונות של המבנים האלה, ומסתבר שבתוך המבנים מצאנו, אני כל הזמן אומר, באתי לחפש מלוכה ומצאתי אתונות, או לא אתונות, מצאתי את התקופה המאוחרת יותר, התקופה החשמונאית, גם המבנים הללו הם מהתקופה החשמונאית. גם הקיר האלכסוני המאוחר, שלא ברור לנו מה הוא עושה, גם הוא כנראה מאותה תקופה, כי לא מצאנו שום ממצא מאוחר יותר מהתקופה לתקופה החשמונאית. הנה קצת הממצאים, מצאנו במבנה פחות שלושה מטבעות מהתקופה החשמונאית, ועוד כלים אחרים, ויש לו טבון יפה בפינה. זאת אומרת, חיפשנו מלוכה, אנחנו עדיין מחפשים מלוכה, מלוכה נמצאת איפשהו מתחת לתקופה הזאת, ולמה אני מדבר על תקופת המלוכה? כי ממש באותו שטח, ביום האחרון של העונה הראשונה, מצאנו על ידי מגלים מתכות, מצאנו את המטבע הזה, שזה מטבע אחד אולי אפילו הקדומים שנמצאו, מטבע מהתקופה הפרסית, המאה החמישית לפני הספירה, שנמצא ממש בתוך הריבועים שחפרנו, וכנראה יש מילואים שקדומים יותר בתקופה החשמונאית, זאת אומרת, יש למה לצפות, זה לא רק המטבע, יש לנו גם חרסים מהתקופה הזאת של סוף תקופת המלוכה, סוף תקופת הברזל וראשית התקופה הפרסית. תקופה שאותי מסקרן במיוחד, אבל אנחנו נצטרך לחכות לעוד עונה כדי לחשוף את השכבה הזאת. אני רץ לשטח C, אותם שתי קירות שלא הבנו בדיוק מה יש בהם, זה קיר אחד, זה קיר שכבר קצת נפגע על ידי השביל, אז בעצם תחתנו לזה גם כסקרנות מה לעשות, ומעין הייתי אומר מין חפירת הצלה, כי אף אחד לא רואה את הקיר הזה, יכולים ממש לפגוע בו, אז חשבנו טוב, איזשהם שתי קירות, בטח לא, אין שם שום דבר, תוך יומיים אנחנו חופרים וזהו, וטיפני אוקלוק ניהלה את השטח יחד עם אביגיל ועומר, וכך זה היה נראה לפני, אבל זו ההפתעה הגדולה שלנו, כך זה היה נראה אחרי, גת יפהפייה מסוף התקופה החשמונאית, יש שרידים של טיח גם בתוך משטח הדריכה, גם בתוך בור האיגום. מי שחפר איתנו שם היה דוקטור שיבי דרורי, מאוניברסיטת אריאל ופה מגבעת הראל, שחוקר את הזנים הקדומים של הגפן, ולכן אספנו את כל החומר שמצאנו בתוך בור האיגום, שאתם רואים אותו פה בתמונה, ואנחנו מנסים למצוא שם חרצנים. ועוד משהו מאוד מעניין, או שני דברים מעניינים,
שלושה אפילו. קודם כל לגבי הקירות. הקירות המסיביים האלה, ככל הנראה הקיפו את כל האתר, אנחנו רואים שיש לנו פה איזשהו מסד, איזשהו חציבה באבן כמסד אל הקיר הזה, יש לנו פה, אני לא אומר את זה בתמונה, אבל יש לנו עוד אבן אחת שכנראה הייתה חלק מהקיר המערבי. זאת אומרת שהגת הייתה, הייתי קורא איזה גת מבוצרת, או גת עם איזשהו מבנה סביבה, וההצעה שכרגע אנחנו נותנים לפרשנות לדבר הזה, ושוב זה ביחד עם התייעצות עם שיבי דרורי שהוא מבין ביין וטוען שמשטח הדריכה של הגת הוא לא נועד רק לדריכה אלא גם לתסיסה ראשונית. כלומר, אם אתם רואים פה את משטח הדריכה ופה יש תעלה שמתחברת לגובה היקום, ברגע שפוקקים את התעלה ודורכים על הענבים נותנים להם כמה ימים לתסוס ביחד עם כל הזגים וכל הקליפות וכל הגרעינים. זה מה שעושים גם היום, תלכו לגבעת הראל, ליקב גבעות ותראו איך הם עושים את זה במשך כמה ימים במחלי אלומיניום, אז בואו אולי עשו את זה בגת, ואולי כדי לשמור על הטמפרטורה הקרירה שצריך במהלך התסיסה, לכן בנו את המגדל הזה, אני קורא לזה מגדל מסביב, זה מזכיר לנו קצת מגדלי שדה מתקופה דומה במערב השומרון, האם גם שם יש גיטות, שאלה שעוד נצטרך לבדוק בהמשך. עוד משהו מעניין, ממש ליד בור היקום של הגת, בצד השני יש איזשהו שקע קטן עם תעלה, מצאנו בתוך בור היקום אבן קטישה שממש מתאימה לספלול הזה, כן, וזה ככל הנראה להוסיף איזה או תבלינים קטושים בתוך היין, או לפעמים קטשו גיר קטוש והוסיפו גם ליין, זה מוסיף כנראה לארומה. כן, ויש לנו גם בפינה, רואים את זה כאן בתמונה התחתונה, מצד ימין, יש לנו כאן איזשהו נישה שמצאנו שם קנקן, גרו משוב סוף התקופה הלניסטית והחשמונאית או תחילת התקופה הרודיאנית, שמלמד אותנו גם על השימוש באתר הזה בתקופה, במתקן הזה, בתקופה, שוב, ממש סוף התקופה החשמונאית ותחילת התקופה הרודיאנית. אני מסיים בשטח D, זה שטח שפתחנו ממש בימים האחרונים של החפירה השנה, ואם אתם שמים לב, זו החומה שדיברנו עליה בשטח A, וכאן זה החלק הצפוני שרואים את שהיא תרסה, אבל באמצע זה נראה שיש פה כאילו מפלסים שונים, ומקום שאין שם, לכאורה אין שם אבנים גלויים על פני השטח, אמרנו אולי יש פה איזשהו פתח, כניסה, שווה בדיקה. וכך זה נראה לפני החפירה, וכך, שוב, זה נראה רק כמה ימים של חפירה ראשונית, שבעצם יש לנו כאן איזשהו קיר שעדיין לא ברור אם הוא מתקופת הברונזה התיכונה, או אולי הוא קודם אפילו מתקופת הברונזה הקדומה, עם תמונות יותר מקורבות של הקיר הזה, וזה בהחלט מסקרן אותנו להבין מה היחס שלו לחומה שכבר חשפנו, גם מבחינת תקופות וגם מבחינת הארכיטקטורה. אז אם אני אסכם את המסקנות שלנו, יש לנו אתר, לא סתם זה אחות הבכורה, כמה מאות שנים, אם לא אלף שנה לפני שילה הקדומה, קיים פה אתר גדול ומרכזי בסקר של פינקלשטיין, הוא מצא חמסים לא רק ממש באתר עצמו שחפרנו, אלא גם בשטח המערבי יותר. חרסים רבים מתקופת הברונזה הקדומה, כלומר זה אתר גדול, אולי היחיד שנמצא באזור הזה של עמק שילה בתקופת הברונזה הקדומה, ובתקופת הברונזה התיכונה יש לנו פה את החומה שעדיין לא ברור למה צריך לעשות חומה כזאת מסיבית לאתר שהוא יחסית קטן, אנחנו עוברים בתוך חומה סך הכל 5 דונמים, אבל זה בהחלט מעניין, ובעצם בד בבד עם הביצוע הזה של האתר שלנו מתחילים לעבור ולהתגורר בשילה. הסיבה, אולי בזה הבאתי את המפה והבנתי למה, כי נגמר לי הזמן אז אני אגיד את זה ממש בדקה. תקופת הברונזה הקדומה, אנחנו יודעים במחקרי אקלים, הייתה התקופה הלכה ביותר ב-5,000 השנה האחרונות. כלומר, נחל שילה, שהיום הוא זורם כמה ימים בשנה, ככל הנראה זרם במשך תקופה ארוכה, לפחות כמה חודשים בחורף,
ולכן תושבי חובת רפיד יכלו להסתמך עליו כמקור מים, שמהם אוגרים את המים למגורים. ברגע שהאקלים נהיה יבש יותר, כן, התחממות גלובלית, המים בנחל כבר לא יכולים לספק את אנשי העיר של חובת רפיד, עוברים לשילו, האחות הצעירה, והסיבה לכך שפה ליד שילו יש לנו את המעיין, אין סיילון, נכון, במרחק קצר, ששם יש מים זמינים גם בתקופה יותר יבשה, כמו בתקופה שלנו, ומאז בעצם שילו גונבת את הבכורה למשך 4,000 השנה הבאות עד ימינו, והופכת להיות העיר המרכזית בגלל מקור המים. זו ההצעה שלנו. אז דיברנו על תקופת הברונזה התיכונה. תקופת הברונזה המאוחרת, ראינו ראות הרדת הפאביסה שיש פה בשילו, ברפיד כבר אין שום מגורים, זה לא אתר יחיד, אתם רואים כמעט כל הארץ התרוקן, וגם פה אין לנו, הערה מפסיק להתקיים, גם תקופת הברונזה המאוחרת, סליחה, גם בתקופת הברזל אחת, ששילה הופכת להיות כל כך חשובה, וראים את, את הממצאים שנתנו ראות, חובת רפיד ממשיכה להיות חרבה, ואפילו בתקופת הברזל 2, כשממלכת ישראל והחייה השילוני פה מסתובב, ויש לנו שיא התיישבות בכל האזור הזה של דרום השומרון, חובת רפיד נשארת חרבה עד מתישהו בסוף התקופה, אולי אפילו אחרי הכיבוש האשורי, וכנראה זה ממשיך לתקופה הפרסית. שוב, זה יש לנו בינתיים רק ממצאים, אין לנו עדיין שכבה של ממש, ואתם מוזמנים לבוא ולחשוף את השכבה הזאת בעונה הבאה. הנה, תראו כמה הרבה מאוד אתרים יש לנו רק מהתקופה הזאת באזור של שילו. יש לי ממש שקופית אחרונה, אבל סימנתי פה, נכון, סימנתי פה את שילה ואלי, כי התקופה הזאת של אחרי חורבן ממלכת ישראל, שהיא תקופה שבאזור דרום השומרון כמעט אין התיישבות, כל הארץ מתרוקנת, יש לנו איזושהי תופעה שנחשפה גם באתר באלי, ביישוב אלי, גם פה במשטח הצפוני, בשילה יש לנו משהו קצת אחרי שהמשיך גם לתקופה הפרסית, ואולי יש לנו אותו דבר גם בחורבת רפיד, זה גם נקודה מעניינת. טוב, זה התודות, אבל הכי חשובה. זה הנקודה, בדיוק, זה הנקודה הכי חשובה. חשובה, נקודה כאלה יפה, אם אני חשובה. הכי חשובה, רגע. לפני כן. אז שוב, התקופה שהיא מאוד משמעותית, אתם רואים בחפירות, תקופה החשמונאית, יש לנו את אותו מבנה מבוצר, כנראה איזשהו ביצור צבאי. אנחנו לא רואים המשכיות לתקופה הרומית הקדומה כמו שיש בשילה, כלומר זה כנראה משהו, אנקדוטה שכזו, שהיה פה איזה משהו צבאי, אבל ביחד עם החשמונאים, וברגע שההתיישבות התגברה וישבו את שילה, כבר לא היה צורך באתר הזה. ועכשיו תודות כמובן גם לאוניברסיטת אריאל וקרן הכט, גם לכל מנהלי השטחים וכל החופרים שאתם רואים שהגיעו, כולם מתנדבים, או סטודנטים באריאל, או תלמידים בכל מיני בתי ספר שונים, וכולי וכולי. הערכתי יותר מדי, תודה רבה. תודה רבה.